بقى لك لانيه اختتي بقى لك كافيه لا لا مارشميلو علاي لا ترى زي مصات خول بصري בא לך להיכנס לנחל? לא, ממש לא כל כך אבל תודה, אתה חבר טוב אושרי אני משתדל להיות טוב, שומעת מה? כשאני בנחל אני נהג לעשות משהו שהוא ממש טוב אני צריכה לעשות כמון ותורידי את התיק אוקיי תסתכלי עליי טוב, עושים ככה איזה כיף בנחל! לא נראה לי שאני מסוגלת. מה? לא, זה... בטח שאת קצת מביא, אוקיי. נו? איזה כיף בנחל! תגידי מה את רוצה. אבל זה לא? תשכבי כבר. איזה כיף בנחל! נו, אז איך את מרגישה? אני חושב שצריכה להקשיב לכל הפנימי שלך. אבל לא מבינה אפילו אותו. היי, שנקרא ספר. טוב, זה קצת מדכא. החיים אשר נעלמים אחת ולתמיד, שאינם חוזרים על עצמם, הם כצל עובר, חסרי משקל, נולדים מתים. חמוד. מה, זה מוזר שאני קוראת ספרים כאלה? זה לא כזה מוזר. איי, את פשוט צריכה לנוח קצת. אתה יודע מה? בוא נלך לנחל. רוצה לקנות מים? כן. יאללה. יאללה, בוא. יאללה. בואי.